הרבה מאוד שקט, הרבה מאוד שלווה, הרבה מאוד זמן ככה לחשוב, זמן לעצמך. זה פשוט מדהים, זה נותן יותר זמן להסתכל על הנוף, ליהנות מהכביש עצמו. זה הרבה בשביל הנשמה, הרבה בשביל הרוגע. חוויה מטורפת לרכב עם כל כך הרבה אנשים. האזור פה מדהים, כל מה שאתה מסתכל ימינה, אתה רואה את הכנרת. הנופים של הכנרת, של רמת הגולן, המקומות הכי יפים שיש בארץ. שעתיים וחצי רכיבה, תענוג גדול. סובב כנרת זה ייחוד באמת של רוכבים מכל הארץ, אופני יד, אופני כביש, אופני שטח. זה הפנינג, אופניים הכי גדול שיש בארץ, פעם בשנה. אנחנו באים לפה לגמרי בשביל ליהנות. התאמנו לרכיבה הזו די הרבה, זה קבוצות של רוכבים ורוכבות. הערבוב הזה בין רוכבים מקצוענים שמתחרים ברוב השנה, אליפויות עולם, אולימפיאדה, בין רוכבים עממיים, דבר מדהים בעיניי. בנינו מסלול שיודע לשמור על קשר עין עם הכנרת. לא נגיעה, ללוות את החוף, וזאת החוויה. זה סוג של טקס ואבן דרך כזה, אני חושבת שאין רוכב אופניים שלא עשה את הסובב כנרת אי פעם בחיים שלו. אני גם התחלתי על אופני הרים, אופני ברזל כאלה פה מגיל מאוד מאוד צעיר, שאבא שלי לקח אותי, וזהו, זה נחמד שאחרי כמה שנים אני פה עם אופני כביש מייצגת את נבחרת ישראל, זה שינוי משמעותי. חיבור שהוא נורא טבעי, הערכים של דור אלון, של משפחתיות, של טבע, הכל מתחבר בעצם לנוף המדהים הזה מאחורינו. כנרת יש רק אחת.